בפרק של היום נדון בשאלה האם אפשר להעלות את מסת השריר ולרדת באחוזי השומן באותו הזמן. ואם כן, מי יכול לעשות את זה, מי לא, במה זה תלוי ומה צריך לעשות כדי שזה יקרה. הפרק גם רלוונטי למי שלא רוצה להגדיל את מסת השריר, אבל רוצה לרדת באחוזי שומן, מבלי לפגוע במסת השריר הקיימת, או במילים אחרות להתחתב, שגם אם מסת השריר לא עולה יותר מדי, הגוף נראה יותר מוצק ופחות מדלדל, שזה מה שחלק גדול מאיתנו רוצה. אז ברוכים הבאים לפרק הרביעי בפודקאסט תהיו לי בריאים. הפודקאסט שבו תקבלו כלים על איך להיות הגרסה הטובה ביותר שאתם יכולים, מבחינת הבריאות, המשקל והמטרות שאתם רוצים להשיג. אני אורן ברוידה, בוגר תואר תזונה, מייסד השיטה המטאבולית והמנחה שלכם להיום, ואנחנו מתחילים. אז האם אפשר להעלות מסת שריר ולרדת באחוזי שומן באותו הזמן? צר לי לאכזב אתכם, אבל התשובה היא שלילית. ממש באותו הזמן, הגוף לא יודע גם לבנות וגם לפרק. הוא צריך להחליט על דבר אחד דומיננטי. בואו נחשוב מתי הפירוק ומתי הבנייה, מתי כל אחד מהם יהיה דומיננטי. אז כשהגוף נמצא במצב של מחסור אנרגטי, צום, גירעון קלורי, הגוף צריך אנרגיה מסוימת, אבל הוא לא מקבל אותה מבחוץ, ולכן יופעל מסלול של פירוק, כלומר הגוף יפרק מהמאגרים של עצמו, מאגרי הפחמימה, מאגרי השומן, כדי לספק את האנרגיה שהוא צריך. הדבר הזה זה מוד של פירוק. וברמה הביוכימית המסלול הזה נקרא AMPK, ברגע שהגוף מקבל פחות אנרגיה או פחות קלוריות ממה שהוא צריך, הוא מפעיל מסלול שנקרא AMPK והוא מעודד פירוק. המסלול ההופכי נמצא בעצם כשאנחנו אוכלים. כשאנחנו אוכלים, קיבלנו אנרגיה מבחוץ, אנרגיה וחומרי בניין, ועכשיו אנחנו יכולים לבנות תאים, לחדש רקמות, לחדש את מאגרי הפחמימה והשומן שלנו, או לבנות מסת שריר, והמסלול הזה נקרא mTOR, מסלול של בנייה. עכשיו, המסלול של AMPK של הפירוק ו-mTOR של בנייה, הם לא יכולים לעבוד ביחד. תמיד מישהו מהם צריך להיות דומיננטי. ולכן הגוף לא יכול ממש באותו הזמן גם לעלות מסת שריר וגם לרדת באחוזי שומן, כי זה מסלולים מנוגדים. אבל האם הוא יכול לעשות את זה למשך תקופה? כלומר, מה לגבי תקופה של כמה ימים, כמה שבועות? האם לתקופה כזאת הגוף כן יכול לרדת באחוזי שומן ולעלות במסת שריר? אז בואו נחשוב רגע וניקח דוגמה. נגיד שעבדתי כל היום עד השעה 4 ופתאום אני מרגיש קצת עייף, אני צריך פסק זמן. יורד למטה לסופר, טועה, מתלבט מה לקנות, כל מיני חטיפים קורצים לי, אבל כמו שאתם יכולים לנחש, קונה חטיף פסק זמן של אלית, שהם לא ספונסרים כמובן, אוכל את כל החטיף, משהו כמו 250 קלוריות, מסיים אותו, אחרי שלא אכלתי כלום כל היום, ועכשיו אני שואל אתכם, האם אני בפלוס קלורי או מינוס קלורי? כי מצד אחד לא אכלתי שום דבר כל היום, ומצד שני, ממש עכשיו אכלתי 250 קלוריות. אז אתם בטח תגידו לי, זה תלוי. ואני אשאל אתכם, במה זה תלוי? זה תלוי במה עוד אכלת או במה תאכל במהלך היום. אוקיי. אז כדי לדעת אם אני בעודף קלורי או חוסר קלורי, בואו נעשה קצת חישובים. אז נגיד שאני ביום שורף 2,000 קלוריות. כלומר, לתפקוד הרגיל שלי, לישון, לקום, של כל מערכות הגוף יפעלו, צריך 2,000 קלוריות, והמושג הזה גם נקרא TDEE, Total Daily Energy Expenditure, שזה אומר כמה קלוריות אני שורף ביממה. אז אם ביממה אני אוכל 2,000 קלוריות, ואני שורף 2,000 קלוריות, אני אהיה במה שנקרא מאזן קלורי ניטרלי, ששם לא קורה כלום. עכשיו, אם ביום רגיל אני שורף 2,000 קלוריות, אבל עכשיו אני מוסיף אימון, שבמהלך האימון אני שורף 300 קלוריות, אז סך שריפת הקלוריות שלי היא 2,000 פלוס 300, שזה 2,300, ועכשיו באותו יום אני לא אוכל 2,000, אלא אני אוכל 2,500 קלוריות. אני נמצא בעצם בפלוס קלורי של 200 קלוריות, כי שרפתי 2,300 קלוריות במהלך היום,
והכנסתי 2,500, ואת אותם 200 קלוריות פלוס קלורי, אני רוצה שהם ילכו לשריר, כדי שהוא יקבל את כל מה שהוא צריך. עכשיו בואו ניקח יום אחר. יום אחר שבו אני לא מתאמן. אז אמרנו שאם אני לא מתאמן, אני שורף 2,000 קלוריות, אבל ביום הזה אני אוכל רק 500 קלוריות. כלומר, אני נמצא בגירעון קלורי של מינוס 1,500 קלוריות ביום, כי אני שורף 2,000, אבל נתתי לגוף רק 500 קלוריות. ועכשיו השאלה, מאיפה הגוף ישלים 1,500 קלוריות? אז אני מזכיר לכם את משל המדורה מהפרקים הקודמים, את מאגרי האנרגיה בגוף, ואמרנו שיש לנו את מאגרי הזרדים, שזה הסוכר בזרם הדם, שהכמות שם היא מאוד מאוד קטנה. יש לנו את מאגרי הקרשים, מאגרי הפחמימה בגוף, ששם הכמות היא כבר יותר משמעותית, משהו כמו 2,000 קלוריות, ואת המאגר הנוסף, בולי העץ, שהשווינו אותם למאגרי השומן, ששם יש לנו 80, 90, 100,000 קלוריות. כלומר, כמות מאוד מאוד גדולה. ואני חוזר לשאלה, מאיפה הגוף ישלים את אותן 1,500 קלוריות. אז יש לנו את הזרדים, הסוכר בזרם הדם, אבל זה מעט מדי. כמות מאוד קטנה היא לא רלוונטית. יש לנו את הקרשים, את מאגרי הפחמימה בגוף, שאמרנו שהם כבר בצורה רגילה יכולים להגיע עד ל-2,000, 2,500 קלוריות. אבל אם אני במינוס 1,500 קלוריות, כנראה שמאגרי הקרשים, מאגרי הפחמימה, יהיו מרוקנים. אז אני לא אוכל לספק מהם את כל ה-1,500 קלוריות. אז בואו נעבור למאגר שאתם בטח חושבים. בולי העץ, מאגר השומן שאתם מכירים, ששם אמרנו יש מלא אנרגיה, בשפע לא חסר. אז אתם אומרים, הנה, תיקח משם. אבל אני עכשיו מוסיף לכם פה מאגר חדש, שלא דיברנו עליו בפרקים הקודמים, מאגרי החלבון, או במילים אחרות, השרירים שלנו. עכשיו אני שואל אתכם, מאיזה מאגר אתם רוצים שהגוף שלכם ישלים את האנרגיה החסרה? מאיפה אתם רוצים שהגוף ישלים את אותם 1,500 קלוריות? אני מניח שרובכם אומרים, מאגרי השומן. ומאיזה מאגר אתם רוצים שהגוף ישתמש כמה שפחות? כנראה שחלבון, השרירים שלנו. כי אין לנו מה שאנחנו עובדים על מסת השריר, ואז ברגע שהגוף בגירעון קלורי הוא כך מהשרירים שלנו, זה חבל. זאת אומרת, שאם נצליח להיות בגירעון קלורי משמעותי, כדוגמת המינוס 1,500 קלוריות, והגוף ישלים את מאגרי האנרגיה החסרים מרקמת השומן ולא מרקמת השריר, ניצחנו. וכדי לבדוק אם הדבר הזה אפשרי, אני עכשיו אראה לכם שני מחקרים שיראו לנו אם זה אפשרי, ואם כן, מה צריך לקרות בגוף כדי שזה יקרה בצורה יעילה. ואחר כך כמובן ניתן לכם פרוטוקול של מה אתם צריכים לעשות כדי לרדת באחוזי שומן, מבלי לאבד את מסת השריר שלכם, וכמובן למי שרוצה גם לעלות. אז בואו נתחיל במחקר הראשון, מחקר שפורסם ב-American Journal of Clinical Nutrition, מחקר RCT, Randomized Controlled Trial, שזה אומר איכות גבוהה, והיו לו שתי מטרות מרכזיות. המטרה הראשונה זה לבדוק האם אפשר לעלות מסת שריר ולרדת באחוזי שומן, שימו לב, לא באותו זמן או באותו יום, אלא למשך תקופה של 4 שבועות. והמטרה השנייה זה לענות על השאלה, האם יש משמעות לכמות החלבון בתזונה. כלומר, רצו קודם כל לדעת האם אפשר לרדת באחוזי שומן ולעלות מסת שריר, ואם כן, האם יש משמעות לכמות החלבון שאנחנו צורכים. איך התבצע המחקר? אז לקחו 40 אנשים בריאים ובעודף משקל קל. כמה זה עודף משקל קל? הממוצע היה 24% שומן, וה-BMI הממוצע 29.5, וחילקו אותם לשתי קבוצות. הקבוצה הראשונה חלבון בכמות רגילה, והקבוצה השנייה פי 2 חלבון. בואו נראה את המספרים. אז הקבוצה הראשונה, כמות החלבון שנתנו להם זה 1.2 גרם חלבון פר קילוגרם משקל גוף. ניקח רגע דוגמה, אם בן אדם שוקל 70, אז לוקחים את המשקל שלו 70, מכפילים ב-1.2, וזה נותן לנו 84. אז הבן אדם צורך 84 גרם חלבון ביום. זו הייתה הקבוצה מספר 1, ובנוסף 35% מהקלוריות של הקבוצה הראשונה מגיעות משומן. קבוצה מספר 2, עשירה בחלבון,
כמה עשירה נתנו להם פי 2, כלומר, נתנו לכל משתתף 2.4 גרם חלבון פר קילוגרם משקל גוף, בהמשך לדוגמה הקודמת, אז 70 כפול 2.4 גרם חלבון, זה מה שנותנים לבן אדם ביום, ו-15% מהקלוריות משומן. למה נתנו להם פחות שומן? כי אם לקבוצה 2 אני נותן יותר חלבון, זה אומר שאני נותן יותר קלוריות, ואז כדי לאזן את הקלוריות בין שתי הקבוצות, אני אתן פחות שומן. כמובן ששתי הקבוצות עבדו לפי אותו פרוטוקול אימונים, שמשלב אימונים בעצימות גבוהה, Heat, High Intensity Interval Training, למי שמכיר, ושתיהן אכלו את אותה כמות קלוריות, את אותה כמות פחמימות, כך שההבדל המרכזי בין שתי הקבוצות הוא כמות החלבון. כמובן חשוב לציין שהמחקר נעשה בצורה מקצועית, הכינו להם, שקלו להם, בדקו, ולא לפי דיווחים כאלה ואחרים. אז בואו נראה מה קרה לאחר 4 שבועות שבהם שתי הקבוצות עשו את אותם אימונים, אכלו את אותה כמות קלוריות, שתיהן כמובן היו בגירעון קלורי, וההבדל המרכזי היה בכמות החלבון. אז בואו נתחיל בשאלה הראשונה, ירידה במשקל. הקבוצה הראשונה, חלבון בכמות רגילה, ירדה בממוצע 3.5 קילוגרם. לעומת הקבוצה השנייה, כמות חלבון גבוהה, ירדה בממוצע 4.8 קילוגרם. כלומר, הקבוצה השנייה עם הכמות חלבון גבוהה, ירדה בממוצע 1.3 קילוגרם יותר מהקבוצה הראשונה. בואו נעבור לפרמטר השני, שזה לא כמה משקל ירד, אלא כמה אחוזי שומן, כמה אחוז שומן המשתתפים הורידו. אז הקבוצה הראשונה ירדה 15% מרקמת השומן בממוצע, לעומת הקבוצה השנייה, כמות חלבון גבוהה, שירדה בממוצע 20% מרקמת השומן, כלומר, הקבוצה השנייה עם כמות החלבון הגבוהה יותר, ירדה בממוצע 5% יותר מרקמת השומן. עכשיו בואו נעבור לפרמטר הכי מעניין, מה קורה למסת השריר. אז נתחיל בקבוצה הראשונה, עם כמות החלבון הרגילה, והיא לא העלתה מסת שריר בכלל, אבל היא גם לא הורידה, שזה פרמטר חשוב. ובואו נראה מה קורה לקבוצה השנייה מבחינת מסת השריר. אז הקבוצה השנייה שאכלה כמות חלבון גבוהה יותר, עלתה בממוצע 1.2 קילוגרם שריר, שרק הדבר הזה מוכיח לנו שאפשר לעלות מסת שריר ולרדת באחוזי שומן. אז בואו נדבר על המסקנות של המחקר. אז המסקנה הראשונה, כמו שאמרתי, הנה, הוכחנו, אפשר לרדת באחוזי שומן ולעלות למסת שריר, לא באותו יום, אלא למשך תקופה של 4 שבועות. המסקנה השנייה, יש משמעות לכמות החלבון, וכמובן לאימונים, וכמו שאתם רואים, ככל שכמות החלבון עלתה, היכולת לרדת באחוזי שומן ולעלות מסת שריר עלתה. ראינו פה את ההבדל ביניהם. הקבוצה השנייה עם הכמות חלבון הגבוהה עלתה בממוצע 1.2 קילוגרם שריר, יותר מקבוצה אחת, שאומנם לא פירקה שריר, אבל גם לא העלתה. חשוב להגיד שיש מחקרים נוספים שמראים שגם בכמות נמוכה יותר של חלבון, אנשים עדיין הצליחו להיות בגירעון קלורי ולעלות מסת שריר. כמה הערות לגבי המחקר, אז מדובר באנשים בריאים עם עודף משקל קל. אמרנו, הממוצע 24% שומן וה-BMI הממוצע 29.5. כשיש לנו עודף משקל משמעותי, הכמות של 2.4 גרם חלבון פר קילוגרם משקל גוף היא מאוד מאוד גדולה. אז נגיד שהמשקל האידיאלי שלכם, המשקל שאתם רוצים להיות זה 80 קילוגרם, והיום אתם שוקלים 110 קילוגרם, אז כמובן בחישובים שאתם עושים, אתם לוקחים את ה-80, שזה המשקל שאתם רוצים להיות, כפול 1.2 או 2.4 גרם חלבון, וזו הכמות שאתם רצים עליה. המחקר רצה להקצין את ההבדלים בכמות החלבון, אז הוא הלך 1.2 גרם חלבון ו-2.4 גרם חלבון, שזו כמות שהיא מאוד מאוד גדולה, אבל רובכם כנראה תוכלו להשיג את התוצאה של ירידה באחוזי שומן והגדלת מסת שריר, גם בכמות חלבון של בין 1.5 גרם חלבון ל-2 גרם חלבון פר קילוגרם משקל גוף, ואולי אפילו פחות. בהמשך אני אתן לכם גם כמה אוכלוסיות שיכולות להשיג את התוצאה הזאת באפילו כמות נמוכה יותר של חלבון. ושם המחקר למי שרוצה להעמיק, higher compared with lower dietary protein during an energy deficit combined with intense exercise, promoting greater lean mass gain and fat mass loss.
אז מה שלמדנו עד עכשיו, על סמך המחקר הראשון, זה שאם אנחנו רוצים להעלות מסת שריר ולרדת באחוזי שומן, אנחנו צריכים להקפיד 1 על חלבון בכמות גבוהה, ו2 כמובן על אימונים. אבל עכשיו בואו נדבר בתכלס. איך קורה הקסם? מה צריך לעשות כדי שעל פני תקופת זמן נוכל להעלות את מסת השריר ולרדת באחוזי שומן? אז כמובן שהדבר הראשון, כמו שאמרנו, זה לעשות אימונים. עכשיו, כדי שהדבר הזה יקרה, אנחנו רוצים סביב האימונים, בין אם באותו יום או אם עשינו אימון ערב, אז יום אחרי, לתת לגוף מספיק קלוריות וחלבון, כדי שהוא יוכל לבנות את מה שאנחנו רוצים, ובמקרה הזה להגדיל את מסת השריר. ובימים שאנחנו לא מתאמנים, אנחנו רוצים להיות בגירעון קלורי משמעותי, אבל שאנחנו נמצאים שם שהגוף לא יפרק ממסת השריר שלנו. כלומר, יש שלב שבו הגוף יהיה בגירעון קלורי קיצוני, ניתן לו משמעותית פחות קלוריות, ואנחנו רוצים שבשלב הזה הוא ישתמש כמה שפחות בשריר שלנו, וכמה שיותר בשומן. אז בואו נראה מה קורה לאנשים שמשתמשים בגמישות המטאבולית שלהם, כדי ליצור בחלק מהימים גירעון קלורי משמעותי, ונראה מה קורה לאותם אנשים בימים שבהם הם בגירעון קלורי משמעותי, מבחינת ניצול האנרגיה ופירוק השריר, וכדי לראות את זה, קלטו איזה מחקר מגניב מצאתי לכם. אז המחקר השני שלנו לפרק, מחקר שבדק מדדים ביוכימיים בדבר שנקרא ADF, Alternative Day Fasting, שבמילים פשוטות זה יום אכילה, יום צום, אני אפרט על זה בהמשך, והמחקר רצה לראות מאיפה הגוף מנצל אנרגיה שהוא בגירעון קלורי קיצוני, צום, ומה קורה לניצול האנרגיה שלו יום למחרת שהוא דווקא בעודף קלורי, כלומר הוא אוכל יותר. המחקר פורסם בג'ורנל שנקרא Cell Metabolism, שזה ג'ורנל מאוד מאוד איכותי, וגם הוא RCT, כלומר מחקר באיכות גבוהה. אני כבר אומר, לא להיבהל, אפשר לקבל תוצאות טובות גם בלי לעשות צומות כאלה ארוכים. איך התבצע המחקר? אז הוא כלל 60 משתתפים שהתחלקו לשתי קבוצות. קבוצה ראשונה, 30 משתתפים, Alternative Day Fasting. איך זה התבצע? הם צמו יום שלם, 36 שעות, יום למחרת אכלו רגיל, וככה הלאה. בואו רגע ניקח דוגמה. אז נגיד שהם סיימו לאכול ארוחת ערב בשבת בשעה 8 בערב, הם לא אכלו כלום ביום ראשון, ואז חזרו לאכול ביום שני ב8 בבוקר, ככה הלאה, שלישי לא אכלו כלום, רביעי אכלו רגיל, וחשוב לציין שבימים שבהם הם אוכלים רגיל, לא מגבילים אותם בכלל בקלוריות, זאת אומרת, תאכלו כמה שאתם רוצים. והקבוצה השנייה, 30 משתתפים, קבוצת ביקורת. עקבו אחרי המשתתפים במשך 4 שבועות, ובואו נראה את תוצאות המחקר. אז בקרב קבוצת ה-ADF, Alternative Day Fasting, זאת שצמה יום אחד, אכלה כמה שהיא רוצה יום שני וכך הלאה, ירידה משמעותית במשקל. אבל בואו, זה די צפוי. אז בואו נדבר על מסקנות קצת יותר מעניינות. מה קרה ביום של האכילה? אני מזכיר, ביום של האכילה לא הגבילו אותם בכלל, הם יכלו לאכול כמה שהם רוצים. עכשיו, אני מניח שרבים מכם יחשבו של, וואו, אם אני צם יום אחד, אז יום למחרת תהיה תחושת פיצוי, ואני אוכל פי 2 ופי 3. בואו נראה מה קרה במחקר. אז אנחנו רואים שהפיצוי לא היה משמעותי. כלומר, הם כן אכלו יותר ביום האכילה מאשר יום רגיל, אבל לא בצורה מוגזמת. כי ראו שבסוף המחקר, בטוטל הם צרכו 35% פחות קלוריות. אני רוצה רגע לחדד ולשבור איזשהו מיתוס. כשהגוף גמיש מטאבולית, פלוס יש לו משקל להוריד, אז הפיצוי בימי האכילה הוא לא יהיה מאוד גדול. איך אני יודע להעריך את מידת הגמישות המטאבולית שלהם? אז פורסמו שם מדדים ביוכימיים, פלוס מהעובדה שהם ביצעו את הדבר הזה למשך 4 שבועות, חייבת להיות גמישות מטאבולית מסוימת. אז בואו נדבר על המדדים המעניינים באמת. קבוצת ה-ADF הורידו יותר בטרנק פאט, שזה שומן שנמצא סביב האגן, סביב הבטן, סביב הגב, בהשוואה לכמות הירידה במשקל. בואו נבין מה זה אומר. בדרך כלל הירידה במשקל היא סוג של שוויונית, לא באמת שוויונית, אבל מכל חלק צריך לרדת. זאת אומרת, אנחנו יורדים, אז יורד לנו שומן בצוואר ובירכיים ובבטן. עכשיו,
במחקר הזה ראו שבאופן יחסי, כלומר, באופן יחסי למה שציפו, לחלק היחסי מהשומן שיורד באזור הבטן והגב, קבוצת ה-ADF ירדה יותר. זה נתון מעודד, כי לרובנו מאוד מאוד קשה להוריד את השומן הבטני, או את השומן שנמצא סביב האגן. המדד הנוסף המעניין זה מדד לניצול שומן. הוא נקרא BHB, בטא הידרוקסי בוטירט, וזה איזשהו מדד שככל שהוא גבוה יותר, זה אומר שהגוף מנצל יותר שומן. עכשיו, מה שראו בקרב קבוצת ה-ADF, זה שבימי צום, ה-BHB גבוה. זה, מצד אחד זה נחמד, מצד שני, לא משנה מה, אם אנחנו בגירעון קלורי מאוד משמעותי או בצום, אז ברור שאנחנו ננצל יותר שומן. אבל מה שמעניין זה שגם בימים שבהם הם לא צמו, וכשהם לא צמו בימי האכילה, הם אכלו יותר קלוריות מיום רגיל, גם שם ראו BHB, כלומר בטא הידרוקסי בוטירט, גבוהים בזרם הדם. כלומר, ראו שגם בימים שבהם הם אכלו יותר קלוריות מהרגיל, ניצול השומן שלהם היה גבוה. עכשיו, זוכרים שדיברנו בפרק 3 על איך למדוד גמישות מטאבולית, ואמרנו שאנחנו רוצים לראות קטונים גבוהים בצום. יש לנו, ראינו קטונים גבוהים בצום, אבל גם ראינו שככל שאנשים מנצלים יותר שומן גם בימי האכילה, אז הסיכון להשמנה קטן. אתם לא זוכרים? לכו אחורה לפרקים. כלומר, ככל שיש לנו יותר גופי קטון, זה אומר שאנחנו מנצלים יותר שומן, וככל שאנחנו מנצלים יותר שומן, אנחנו שומרים טוב יותר על מסת השריר. אני אגיד את זה עוד פעם, ככל שרמות הקטונים גבוהות יותר, כלומר, ככל שרמות הקטונים שמעידות על ניצול שומן גבוהות יותר, יש לנו פחות חומצות אמינו במחזור הדם, חומצות אמינו זה אומר פירוק חלבון, וזה יעזור לנו לדעת שהגוף מנצל יותר שומן ומפרק פחות חלבון. למי שרוצה לדעת, תהליך פירוק חלבון נקרא גלוקונאוגנזה, ויש לנו מחקרים שמראים לנו שגופי קטון מעכבים פירוק של חומצות אמינו כמו BCAA, ששוב, במילים אחרות, ככל שהקטונים גבוהים, יש לנו יותר אנרגיה שמנוצלת משומן, ופחות אנרגיה שמנוצלת מפירוק שריר. כלומר, אם תעבדו על הגמישות המטאבולית שלכם, אתם תוכלו לרדת במשקל ולעלות במסת השריר. או למי מכם שרק רוצה לרדת מבלי להתאמן, אז אתם תוכלו לרדת באחוזי שומן עם עיבוד מינימלי של מסת השריר. ועוד נקודה חשובה, השריר לא חייב לגדול, נגיד אצל נשים או אנשים מבוגרים, הרבה פעמים פשוט הצפיפות מיטוכונדריה גדלה, והטונוס שריר נראה טוב יותר, כלומר השריר נראה מוצק יותר ופחות מדלדל. ובהמשך אני אראה לכם מטה-אנליזה ממש מגניבה שהשוותה את האפקטיביות של גירעון קלורי יומי, נגיד תפריט של 1,300 קלוריות למשך חודש, לעומת צומות שגם בצומות יוצרים איזשהו גירעון קלורי. נגיד צמתם 18 שעות, אז הגירעון קלורי יבוא משם, ואיך זה משפיע על מסת הגוף הרזה, lean body mass בשפה הפנסית, או במילים אחרות אומר לנו האם הירידה במשקל היא יותר מרקמת השומן, או יותר מרקמת השריר. מה עדיף? לעשות גירעון קלורי יומי, או לעשות איזשהו גירעון קלורי קצת יותר קיצוני, אבל לא לעשות אותו כל יום. ואגב, הערה על עצמי, בזמן הקלטת הפודקאסט, כרגע, אני לצערי פצוע ולא יכול להתאמן, אז אני פחות walk the talk, אני מקווה להחלים ולחזור לעצמי כמה שיותר מהר, ואז ליישם גם את הדברים בפרק. ושם המחקר, למי שרוצה, Alternative Day Fasting Improve Physical and Molecular Marker of Aging in Health Non-Obese Human. אז בואו נדבר על שלושת הדברים המרכזיים שאתם צריכים להקפיד עליהם אם אתם רוצים לעלות מסת שריר ולרדת באחוזי השומן. הדבר הראשון זה אימוני התנגדות מאיזה סוג שאתם רוצים. יכולים ללכת לחדר כושר, להרים משקולות, לעשות TRX, העיקר זה לתת סיגנל לשריר, תקשיב, אני צריך שתגדל, או נשים, או בגיל יותר מבוגר, אני צריך שתתחזק. הדבר השני זה לאכול מספיק חלבון, כדי שלגוף יהיה מספיק אבני בניין ליצור שריר חדש, או לשמר או לחזק את הישן. והדבר השלישי זה לשפר את הגמישות המטאבולית שלכם, שבאותם ימים שבהם אתם אוכלים פחות,
הגוף ייגש כמה שיותר מהר למאגרי השומן, ואז הוא יפרק כמה שפחות חלבון, כלומר יפרק כמה שפחות מהשריר שלנו. אז בואו ניקח לדוגמה את דין מפרק 3, ונראה איך שבוע שלו צריך להיראות, אם המטרה היא לעלות במסת שריר ולרדת באחוזי שומן בתקופה קצרה, בהנחה ואין לו כוח עכשיו לתקופת מסה ותקופת חיטוב. חשוב להגיד, הדוגמה תתייחס למי שבגמישות מטאבולית בינונית גבוהה, כלומר אם מילאתם את השאלון וקיבלתם ציון די נמוך, חכו רגע עם ההמלצות. אז נגיד שדין בשבוע רגיל עושה 2 אימוני כוח, חדר כושר ו1 אירובי, ריצה. אז בואו נתחיל מיום ראשון. דין צם עד האימון, הוא בדיוק צם, מסיים את העבודה, הולך ישר לאימון בשעה 5, אחרי האימון אוכל רגיל או קצת יותר. למה רגיל או קצת יותר? הוא יכול לאכול רגיל בערב, ואז ביום שני לאכול יותר או משהו יחליט. יום שני, אוכל אכילה רגילה, כמה שהוא רגיל. יום שלישי, דין עושה צום עד הערב, שוב, מאוד קל לו כי הוא עמוס בעבודה עם הקפה, כלומר שם הוא יוצר גירעון קלורי משמעותי. יום רביעי, דין עושה אימון כוח בבוקר, אחרי זה הוא אוכל אכילה רגילה פלוס קצת יותר, הוא גם מוודא שיש שם מספיק חלבון. למה חשוב הפלוס הזה? שוב, שלגוף יהיה גם את הקלוריות וגם את החלבון לבנות את השריר. חמישי, הוא עושה צום עד הערב, שוב, גירעון קלורי משמעותי. שישי שבת, אוכל רגיל, פלוס עושה אימון אירובי איפשהו. עכשיו, אני יודע שלחלק מהאנשים, הימי שלישי וחמישי, לצום עד הערב, זה נשמע להם מאוד מאוד קשה. זה בסדר, ככל שתשפרו את הגמישות המטאבולית, זה יהיה לכם יותר קל. וגם נתתי פה דוגמה למי שרוצה לעלות במסת שריר ולרדת באחוזי שומן מהר, כלומר בתקופת זמן מאוד מאוד קצרה. אם אתם פחות לחוצים על הזמן, תעשו את מה שאמרתי רק בצורה יותר הדרגתית, נגיד. שימו איזשהו יום אחד של גירעון קלורי משמעותי, או יום אחד של גירעון משמעותי ועוד אחד של קצת פחות. וכמובן, זה רק דוגמה אחת, חשוב לי שתלכו לפי העקרונות, שתבינו את האסטרטגיה, ועוד איזושהי הערה, אני יודע שיש פה מצד אחד אנשי מקצוע, שמאזינים לפודקאסט, או אנשים שמאוד מאוד מבינים בתזונה, ומצד שני יש פה אנשים שזה, לא יודע אם הפעם הראשונה, אבל יש להם מעט מאוד ידע בתזונה, אז חשוב לי שתבינו את האסטרטגיה הכללית, ובהמשך הפרקים אני אפרט מה זה פחמימות, איזה סוגים, איזה כדאי, איזה לא, כנ"ל על חלבונים, סוגי שומנים וכאלה, אבל כרגע חשוב לי בעיקר שתבינו את האסטרטגיה הכללית. ועוד כמה דגשים חשובים. אז אני מזכיר לכם שבפרק הראשון לקחנו את המושג גמישות מטאבולית, וחילקנו אותו לכמה רבדים, שאחד מהם היה הרובד של גמישות מטאבולית בהקשר של פעילות גופנית, כלומר, היכולת של הגוף להשתמש במאגרים בזמן פעילות גופנית. עכשיו, אם אתם מרגישים שהחלק הזה אצלכם הוא לא חזק, כלומר, אתם חייבים לאכול לפני אימון וכל מיני דברים כאלה, אז אתם צריכים לעשות את הדברים בצורה הדרגתית. בדוגמה שנתתי עם דין, אמרתי, זה כבר למי שהגמישות המטאבולית בינונית גבוהה. אם אתם מרגישים שהגמישות המטאבולית שלכם נמוכה יותר, אז בהתחלה, בשלב הראשון, אל תצומו לפני אימון, תעשו את הכלים שאמרתי לשיפור הגמישות המטאבולית, תשפרו אותה קצת, שיפרתם אותה, תעברו לשלב הבא, ששם אתם שמים מה שאתם יכולים לפני האימון, נגיד, אתם צמים עד 3, אבל אתם דואגים שבארוחה לפני הצום אתם אוכלים פחמימה. לדוגמה, אם אתם רוצים להתאמן ביום ראשון ב3 אחר הצהריים, אז אתם דואגים ביום שבת בארוחת ערב לאכול מספיק פחמימות, ואז אתם צמים עד השעה 3, עושים אימון, זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת זה שאתם לא עושים צום, אתם משאירים את האימון ביום ראשון בשעה 3, אבל בארוחה שלפני האימון אתם לא אוכלים פחמימה. אתם אוכלים רק חלבון, שומן, ירקות. כן, חלק מהחלבון שאתם אוכלים יתפרק לפחמימה, אבל באופן יחסי זה יאפשר לכם לעשות אימון עם מאגרי פחמימה קצת יותר נמוכים, ולאט לאט זה יעזור לכם לשפר את הרובד הזה של הגמישות המטאבולית.
דבר נוסף, אני מזכיר שבהתחלה צפויה איזושהי ירידה בביצועים, כלומר, תרגישו שאתם יותר עייפים, חלשים, אתם יכולים לעשות פחות חזרות או להרים פחות, אבל חשוב להבין שזה לצורך שיפור הגמישות המטאבולית בהקשר של פעילות גופנית, וזה יאפשר לכם להתחטב מהר יותר, מבלי כאב ראש של מסה וחיטוב. לגבי ארוחות אחרי אימון, אז נתחיל בתזמון, לא משנה בכלל שעה, שעתיים ויותר. מחקרים היום מראים שה-body protein synthesis, כלומר היכולת של הגוף לסנטז חלבון ולהפוך אותו לשריר, עולה עד 24 שעות מסוף האימון, אז שעה, שעתיים, 5, כמה שבא לכם. מה כן חשוב לי שתקפידו? שכמובן אתם צורכים מספיק חלבון. המינימום זה 1.2 גרם חלבון פר קילוגרם משקל גוף, אבל אני ממליץ לרובכם לכוון בין 1.5 ל2 גרם חלבון פר משקל גוף בימים של אימון. בימים שאתם לא מתאמנים, אתם יכולים פחות. כמובן, תלוי מסת שריר ועוד כל מיני דברים כאלה, אבל זה ככה המלצה כללית. כן, אני אתן דגש נוסף לגבי כמות החלבון, למי שיש המון מסת שריר לעלות, כלומר הוא פחות מיומן והוא רוצה לעלות את זה כמה שיותר מהר, אז כן תשימו לב שאתם צורכים הרבה חלבון. למי שבמקום שהוא בעיקר רוצה לשמר את מסת השריר, אז כמות החלבון שאתם צריכים היא נמוכה יותר. עוד דגש, הרבה פעמים מעצם זה שאתם יורדים במשקל, אתם מרגישים כאילו השריר גדל, מהסיבה הפשוטה שאתם רואים אותו יותר. השומן לא מסתיר, ואז אתם רואים יותר את השריר. למה זה נחמד? כי גם במחקר שראינו שהמשתתפים הורידו באחוזי שומן ולא עלו במסת השריר, עדיין אם זה יקרה לכם, השריר ייראה פשוט גדול יותר, כי תראו אותו יותר, אז סתם שתדעו, זה נחמד. ודגש אחרון, לגבי הפחמימה, ולגבי פחמימות, תתזמנו את זה ככה, שתוכלו להתאמן ולהרגיש בסדר לפני האימון, במהלך האימון ואחריו. אין צורך לאכול הרבה פחמימות אחרי אימון כדי להרגיש טוב, כלומר, אל תגידו, עשיתי אימון, אז אני צריכה לאכול מלא פחמימות, אלא תאכלו את הכמות המינימלית שאתם יכולים כדי להרגיש טוב, וכמובן הגוף יכול לבנות שריר גם בלי פחמימה בכלל, זאת אומרת, למי שחשב שצריך גם פחמימה כדי לבנות שריר, זה לא נכון, שוב אני לא אומר לכם לא לאכול פחמימות, הכל תלוי במצב המטאבולי שלכם, במטרות שלכם וכו', אבל חשוב לי שתדעו את הדברים האלה. טוב, עכשיו קצת דעה אישית. אז לדעתי, השיטה שהצגתי לכם פה יכולה להתאים לרוב האנשים, שוב, בגמישות מטאבולית בינונית גבוהה. מפתחי גוף זה משהו אחר, כי יש להם מטרה מאוד ברורה, והם מוכנים לעשות כל מה שצריך כדי להשיג אותה, בין אם זה להיות רעבים, להשיג את זה כמה שיותר מהר והכל. מבחינת הקצב, אז השיטה שהצגתי היא אולי לא הדרך המהירה ביותר להגדיל מסת שריר, אבל כמו שאמרתי, אני מאמין שהיא זורמת יותר לרוב האנשים. גם לפי דעתי זה מבאס המעבר הזה בין אני במסה, אני מעמיס כמויות, אני אוכל, אני עולה במשקל, אני משמין קצת, כי זה חלק מהעניין, ואז פתאום אני בחיטוב, אני מסכן, אני סובל, אני אוכל פחות, אני צריך כזה לספור, להתחשבן, וכנראה גם שאני מרגיש פחות אנרגיה באימונים, ואולי גם בשאר היום, די מבאס, ואולי גם לחלק מהאנשים הדבר הזה יכול לעודד בולמוסי אכילה, בגלל השינויים הקיצוניים בין לאכול הרבה לאכול מעט מאוד ולספור. עכשיו, ברור שאפשר גם לעשות תקופת מסה ותקופת חיטוב לפי הספר, אבל לדעתי, ברגע שתהיו מספיק גמישים מטאבולית, זה פשוט תהיה לכם קל יותר, פחות התעסקות, לא צריך תקופה כזאת, לא צריך לדחוף כמויות לא הגיוניות, ואז להריב את עצמנו, אבל כמובן זו דעתי, וכל אחד יעשה מה שהוא חושב לנכון. אז בואו נדבר על 3 + 1 קריטריונים למי יהיה קל יותר לרדת באחוזי שומן ולעלות במסת שריר בתקופה קצרה. אז הקריטריון הראשון זה כמה קילוגרמים יש לנו לרדת. ככל שיש לנו יותר קילוגרמים לרדת, הגוף פשוט משחרר שומן בצורה קלה יותר. אותו שומן זה לא שהוא הופך לשריר, אבל הוא מספק לנו את האנרגיה הדרושה לבנייה, ואז ברגע שאנחנו נותנים לגוף מספיק אבני בניין, חלבון, אז יש לנו אנרגיה, יש לנו אבני בניין, וקל לנו להיות בגירעון קלורי ועדיין לבנות שריר. הקריטריון השני זה אנשים שחוזרים מפציעות, כלומר אנשים שהיו מאומנים,
היה להם איזושהי פציעה, הם הפסיקו להתאמן, ואז ברגע שהם החלימו, הם חזרו להתאמן, ופשוט השריר גדל מאוד מאוד, בקצב מאוד מאוד גבוה. הקריטריון השלישי זה גיל ההתבגרות, אנחנו פשוט גדלים, זה די ברור. אם אתם באחד מהדברים שהצגתי פה, אז איזה כיף לכם, יהיה לכם קל מאוד לעלות מסת שריר ולרד באחוזי שומן, ואם לא, קריטריון רביעי, אנשים גמישים מטאבולית. ואם העליתם את השאלון גמישות מטאבולית וקיבלתם נכשל או עובר בקושי, אז באסה, אבל ספו עוד פעם בפרקים, תתחילו ליישם את הכלים שדיברתי עליהם בפרק 2, תמלאו אותו שוב, וככל שהגמישות המטאבולית שלכם תהיה גבוהה יותר, יהיה לכם קל יותר לרדת באחוזי שומן ולעלות במסת שריר, וגם אתם תעשו את התהליך הזה בכיף. טוב, אז האמת שתכננתי לעשות פרק קצר יותר, אבל תוך כדי ההקלטה עלו לי הערות ודגשים, ורציתי לתת לכם עוד, אז בואו רגע נעשה סיכום זריז של הפרק. אז בפרק שלנו דיברנו שאם אנחנו רוצים לרדת באחוזי שומן ולעלות מסת שריר בתקופה קצרה, אנחנו רוצים לוודא שסביב האימונים הגוף יוכל לקבל את כל מה שהוא צריך כדי לבנות שריר, חלבון, קלוריות, ובימים שאנחנו לא מתאמנים, אנחנו רוצים ליצור גירעון קלורי משמעותי, וכשהגוף בגירעון קלורי משמעותי, הוא משתמש בעיקר ברקמת השומן לאנרגיה, ופחות מרקמת השריר, או במילים אחרות, ככל שתשפרו את הגמישות המטאבולית שלכם, בימים שבהם אתם בגירעון קלורי או עושים צום, אתם תנצלו יותר אנרגיה מרקמת השומן, ותפרקו פחות ממסת השריר שלכם. וכדי לעשות את זה אנחנו רוצים להקפיד על 1, לעשות אימוני התנגדות אמיתיים, טובים ככה, תרגישו שהשריר עובד, 2, לאכול מספיק חלבון, ו3, כמובן, לעבוד על הגמישות המטאבולית שלכם. אז תודה רבה שהקשבתם לפרק, מקווה שנהנתם וקיבלתם ערך, ואם יש לכם שאלות נוספות, מוזמנים לדבר איתי ברשתות החברתיות, אורן ברוידה עם א' בסוף, ואני אשתדל לענות לכם כמה שיותר מהר. עד כאן הפרק להיום, והעיקר, תהיו לי בריאים וגמישים.